טוב, אז אנחנו מתחילים בהקלטה. אנחנו בשיעור החמישי והאחרון של הנושא של קביעת יהדות לפי אב, וראינו בפעם שעברה באופן די מפתיע, למדנו את המקורות של אחרי תקופת התלמוד, וראינו איך הפוסקים נדרשו לשאלה הזאת, שלפעמים עלתה שאלה כזאת או אחרת, מה הסטטוס, מה הייחוס של בן לאימא נוכריה ואבא יהודי, והיינו חושבים שהתשובה היא כמו היום, שהוא לא יהודי, כי אימא שלו לא יהודיה, וראינו כל מיני תשובות מפתיעות, ולא לגמרי מוחלטות כמו שהיינו חושבים. דיברנו כמובן על השיטה של רב ורב יהודה ורב אסי, אני עושה עכשיו חזרה, שהם רצו באמת לומר שעשרת השבטים שנטמעו בעובדות כוכבים בנשים נוכריות, בניהם הרי כישראלים. זה במקור 27 לדוגמה, בחוברת בעמוד 8, אוקיי, ברש"י, שמפרש את האמירה שהייתה לנו במסכת יבמות. אתם רואים במקור 27, רש"י, רובם ממזרים שנטמעו עשרת השבטים בעובדות כוכבים, ובניהן הרי אין כישראלים. ונוהג בהם איסור ממזרות, אוקיי? אמרנו שיש להם בעיה של ממזרות, אבל ממזר יהודי, כן? בכל מקרה. כמו כן, ראינו כמה שוטים, גם של האור זרוע וגם של שוט הריד, של רבי ישעיהו דיטרני, שמתייחסים לעיקרון כזה, שבנך הבא מן הגויה, קרוי בנך, לפי הפירוש הזה, עוד פעם, של רב יהודה ורב אסי, באותה גמרא במסכת יבמות, דף ט' זין ב', וגם בהמשך בדף י' זין א'. ראינו אחרי זה את הפלפול המאוד מעניין של ספר אבני מילואים מהמאה ה-18, שאומר שילד כזה, זה במקור 9, במקור 32, בעמוד 9, במספר 2, אוקיי, בסוגיה מאוד מפולפלת, אני לא חוזר על כל החומר, אני רק מרענן את זיכרונכם מפעם שעברה, וראינו שמה במספר 2, איך הוא אומר, ואם כן, הוא הדין בישראל הבא הלקוטית, דין ממזר יש לו, זאת אומרת, עוד פעם, יהודי, ובהמשך מה שמודגש, הוא גם לוקח את הסטטוס הזה של הממזרות, וממילא אית לי דין ישראל שיהיה קידושיו קידושין, כיוון שאין דין ממזרות אלא מצד ישראל שבא בעברה, ולא בתר שפחה ונוכרית דין ממזרות. אז הוא אפילו רוצה לבוא ולרמוז לנו שאולי ישנה אפשרות שאותו אחד הוא אפילו לא ממזר. שלום. כן. אוקיי. ואנחנו רואים למטה במקור 33, שהחזון איש פוסק מהתקופה המודרנית, גם כן מבין את רבי אסי ורב יהודה בצורה כזאת, במקור מספר 33, אוקיי? ומעמיד פה שתי שיטות. דרב אסי בשמעתין סבר דבן הנולד מישראל ואומה אחרת, לעולם הזלינה נחר ישראל. זה כן מקור 33. שכל שנתערב זרע ישראל, הרי הוא ישראל. Okay, זאת אומרת, לישיטה של רב אסי, רב יהודה, ואולי אפילו רב, ואם זה רב, אז זה עוד יותר משמעותי, כי הוא רב בעל סמכות הרבה יותר גדולה בתלמוד. רב ושמואל, שמואל הוא זה שחולק עליו פה, והחזון איש אומר בסוף דבריו, בסוף 33,
ונראה דאין הלכה כרבי אסי בזה, אלא קיימה לן, אנחנו מקיימים כשמואל ורבי יוחנן ורבינה, בתריה כבתי וקטים, כי הם יותר מאוחרים, אז הולכים לפיהם, אבל הוא אומר, נראה דאין הלכה כרב אסי. זאת אומרת, אז ההלכה היא לפי אמא, רק לפי אמא הולכים. כן? שאם האמא נוכריה, אז הוא נוכרי. אוקיי? אז זה... זה דבר אחד שראינו. דבר נוסף שראינו, שיש מצבים שאישה יהודיה שיולדת בן לגבר לא יהודי, הוולד לא כשר או שהוא ממזר או שהוא לא יהודי. עוד פעם, ההפך מההלכה שאנחנו יודעים היום, זה בעמוד מספר 10, אוקיי? ראינו כמה מקורות לדבר הדי מהפכני הזה, וסיכמנו במקור מספר 37 עם הרב שלמה ילוז מהתקופה שלנו, מהמאה ה-20, שהיה אב בדין רבני באזור חיפה, ופסל יהדות של ילד כזה שאבא שלו לא יהודי, ואמא יהודייה, והוא פסל את זה, זה הלך לבית הדין הרבני הגדול, ובית הדין הרבני הגדול ביטל את זה בגלל הפחד באמת, של מה, כן, של לבטל הלכה איזה, אבל אנחנו, מה שחשוב לענייננו שאנחנו רואים, שההלכה של המטריליניאלית כביכול, לא קבועה במסמרות באופן כזה, כמו שנתתי דוגמה פעם שעברה, על חזיר לא שאלו האם אפשר לאכול או לא במצבים כאלו ואחרים. זאת אומרת, יש, ההלכה הזאת של קביעת יהדות של ייחוס, היא לא הלכה מוחלטת כמו שלמדנו. דיברנו אחרי זה על, על הפרשנות הזאת, שיש יש עוד מושג הלכתי, שהכל הולך לפי הנהגתו של הוולד. אוקיי? לפי הדרך שבה הוא מתנהג, אם הוא בן למישהו, לגבר לא יהודי, אפילו שאמא שלו יהודיה, אם הוא גדל תחת ההשפעה של האבא לא יהודי, זאת אומרת בסביבה נוצרית, מוסלמית, לא משנה, אז הוא לא יחשב כיהודי לפי בית הדין. ואם הוא כן, אז הוא כן יחשב כיהודי. הכל הולך לפי הנהגתו, זה מבוסס על הפרשנות של המהרש"ל שדיברנו עליה בקצרה בעמוד 11 במקור 40א ו-40ב, ושם המהרש"ל גם עושה את זה לשני הכיוונים, לא רק אם האבא לא יהודי, אלא גם אם האמא לא יהודיה. אוקיי? זאת אומרת, אם האמא לא יהודיה, אבל הילד גדל תחת ההשפעה של האבא היהודי, אז אפשר להחשיב אותו כיהודי. אוקיי, זה קשה יותר ללמוד את זה מהטקסט, אבל זה בהחלט אחת הדרכים שאפשר ללמוד את זה אצל בטקסט הזה. גם אם האבא לא יהודי וגם אם האמא לא יהודי, אבל אם הוא מתחנך. לא, האבא יהודי, האמא לא יהודייה. אוקיי, אז אפילו במצב הקיצוני הזה, אם הוא גדל תחת השפעת האבא היהודי, הוא יוכל לחשב כיהודי לפי גרסת המהרש"ל. כן, אבל זה פרשנות מאוד מרחיקת לכת ויחידנית. מה קורה ליהודים שבשואה, ההורים נתנו להם את נסיעה, הם קיבלו לפחות כמה שנים, אולי יותר. לא, זה לא אותו דבר, הם יהודים. הם יהודים לכל דבר. כן, זה... כן, זה, אבל זה כבר עניין אחר של משומד, שזה סוגיה אחרת. וסיימנו עם הקטגוריה האחרונה של מדרבנן הווי זרעו, שאמרנו שזה פרשנות על השולחן ערוך של הרמ"א, של רבי משה איסרליש, האשכנזי מפולין,
רוצה לחלוק על השולחן ערוך באיזושהי סוגיה מסוימת, שהוא רוצה לומר שילד שאבא שלו יהודי ואמא שלו לא יהודייה, הוא לא יהודי, כך אומר השולחן ערוך, שזה הלכה, זה לעניין מסוים, פה זה, זה גם לעניין של גילוי ראיות, אחרי זה זה גם מופיע לעניין של, של איבום, והרמה אומר, אבל מדרבנן הווי זרעו, מדרבנן הוא יהודי, הוא כן נחשב זרע של אותו אבא יהודי, ולכן אנחנו יכולים להתייחס אליו כיהודי מהבחינה הזאת. אז עד כאן סיכום קצר של שבוע שעבר, ועכשיו אנחנו רוצים לסיים את המפגשים שלנו עם התקופה המודרנית. אנחנו בעמוד 13. בתקופה המודרנית עולה השאלה של קביעת היהדות במלוא חריפותה. אם בחברה הקדם מודרנית גברים יהודים כמעט ואינם נושאים נשים לא יהודיות, בגלל שהדבר לא אפשרי, וכן הם כמעט ולא עוזבים את הקהילה היהודית, בתקופה המודרנית כל הדבר הזה משתנה. בתקופה המודרנית החברה הכללית מקבלת את היהודים בחלק מהמקומות, ללא דרישה שהם ימירו את דתם, ונוצר מצב בו גברים רבים נושאים נשים לא יהודיות, ואז אותם אבות יהודים מבקשים מהרבנים להכיר בילדים שלהם, למול אותם, לקבל אותם לבית ספר יהודי, וזה היה המצב באירופה במאה ה-19 כל הזמן. גם הילדים עצמם מבקשים להיחשב כיהודים, והם רוצים שהרבנים יחתנו אותם בבתי הכנסת, ויתנו להם להיות חלק מהקהל היהודי. הרבנים למעשה נמצאים מול מצב מאוד מבלבל, בה הבן אדם לא בוחר לעזוב את הדת שלו, כמו שזה היה פעם, ומתחתן עם מישהי מדת אחרת, וגם החברה הכללית מוכנה להכיר ברמה כזאת או אחרת ביהדות של אותו ילד, שהרבה פעמים בארצות האלו הדת עוברת לפי האבא, לפי האסלאם בוודאי, אני חושב שגם בנצרות במובנים מסוימים. השאלות האלה עולות באמת באירופה המערבית, אבל די מהר הן גם מגיעות לארצות צפון אפריקה, למרוקו, למצרים, המודרנה מגיעה לשם, גם שם הגברים היהודים מתחתנים עם נשים לא יהודיות, ונוצר לנו מצב מאוד לא פשוט. ישנם פוסקים ופרשנים שעסקו בנושא של קביעת יהדות לאבא לא יהודי ואמא כן יהודיה, וחלקם, כמו שאמרנו, אמרנו שוולד כזה הוא לא יהודי והוא דורש גיור, וחלק אמרו שהכל הולך על פי הנהגתו של הוולד, אם הוא גדל יהודי יהיה יהודי, אם הוא גדל לא יהודי יהיה לא יהודי, כמו שאמרנו. יש כאלו שמציעים לקבוע את היהדות לפי התנהגות הוולד, ויש דיון שלם שאני לא אביא אותו, אבל כן יש לנו במקור ארבעים ושבע, אוקיי? דוגמה די קיצונית אולי של שוט קול מבשר, שזה הרב משולם רטה, שמעתם עליו? נולד בפולין, חי ברומניה ונפטר בבני ברק, נולד ב-1875 ונפטר ב-1963 מהרבנים החרדים, מאחד מהפוסקים הגדולים מאוד, נקרא שוט קול מבשר במקור מספר 47, והוא עושה כאן הבחנה בין ילדים לאישה לא יהודיה, שגוררת את הילדים שלה לדרכים הלא יהודיות שלה, לעומת ילדים של בת גר תושב שמקבלים חינוך יהודי.
והוא מסכם את המקור שלו ככה, אוקיי? בעמוד 13, מקור 47. איקה למימר, יש לומר שבנו וביתו שגדלו בתורה ובמצוות, קשים הם לפרוש, ואמנם ניסתין, קשה להסיט אותם לדרך הלא יהודית, וליקה למיחש אלה לקטנים, ואין לנו לחשוש אלה לקטנים. ומכאן קצת סמך לדעת המהרשל בחוכמת שלמה, דיברנו על זה מקודם על המהרשל, שאמר שהכל הולך לפי החינוך, והרית אלגזי לבחורות דף מנזיין, שמחלקים בנוכרי הבא על בת ישראל, בין אם הבן מתנהג בדרך יהדות או לאו. אוקיי, אז הוא מביא איזשהו אמירה כזאת, שאותה פרשנות לסוגיה ביבמות, אני אתרגם את זה עכשיו לתשובה ממשית, לתשובה הלכתית, ואני אגיד שהכל הולך לפי החינוך. זאת אומרת, יש לנו פה פוסק חרדי מרכזי, שקורא תיגר על ההלכה הנורמטיבית, שיהדות הולכת לפי האימא, ולא אכפת לנו איפה הוא גדל. יש לנו אמירה הלכתית נורמטיבית שהיהדות היא ביולוגית, והוא בא ואומר, אני לא מקבל את העניין הביולוגי, אני רוצה לדעת איפה הילד הזה גדל, מה הייתה ההשפעה עליו, מה היה החינוך שלו, מי השפיע עליו וכו'. אמא היהודיה השפיעה, או אבא לא יהודי השפיע. שימו לב, הוא רק מסייג את זה לעניין של אמא יהודיה, אוקיי? הוא לא לוקח את זה, כמו שנראה אחרי זה בתנועה הרפורמית, גם לאבא יהודי ואמא לא יהודיה. אבל עצם העובדה שהוא מניח לנו את התשתית, להרער על העיקרון המטריליניאלי שחשבנו שהוא עיקרון מקודש, היא פורצת דרך והוא לא היחיד. השוט הזה מופיע בתוך שוט מאוד חשוב, שוט יחל ישראל, של הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לישראל, שכתב שוט מעניין מאוד בעניין הזה, ואנשים לא יודעים את זה, אבל הוא לא קובע שם בצורה ברורה, אבל הוא די נוטה לצד הזה היותר חרדי. אוקיי? למרות שהוא הרב הראשי, והוא לא פסק ככה, אבל בפלפול שלו ובדברים שלו, הוא מביא גם לכאן וגם לכאן, והוא כביכול מניח את היסוד לגישה היותר שמרנית, היותר חרדית, שתאפשר לפסול יהדות כזאת, ותדרוש גיור למעשה מאותו הילד. עכשיו, אחת הסוגיות המופיעות אצל הפוסקים המודרניים היא גם הסוגיה הזאת של מדרבנן הוי זרעו, מה שאמרנו שמופיע בשולחן ערוך של הרמ"א של רבי משה איסרליש כמחלוקת על על רבי יוסף קארו, על השולחן ערוך. הפוסקים המודרניים של התקופה המודרנית קובעים דברים כאלו להלכה לפי הסוגיה הזאת, כשהרעיון המרכזי מבחינתם הוא שוולד לאבא יהודי ולא יהודיה, הוא לא יהודי, אוקיי, זה ברור, אבל מדרבנן יש ייחוס בין האב לבן שלו, ייחוס שיש לו משמעויות הלכתיות משפטיות, זה לא סתם איזשהו קשר מיוחד, טוב, זה הבן שלו, לא, יש לזה קשר עם השלכות הלכתיות, ומשפטיות מהבחינה הזאת. ככה למשל, תסתכלו במקור 48, של שוט שרידי אש, שרבי יחיאל ויינברג, נקרא שרידי אש, בגלל שהוא ניצול שואה, ורב חרדי מאוד ידוע, ונשאלת השאלה, האם מותר למול בן ליהודי שנולד מאישה נוכריה? הוא כותב, נשאלתי כמה פעמים מרבני צרפת, אשכנז ושוויץ, הוא חי בשוויץ, אם מותר למול בן מי שנשא נוכרית. למול עם ברכה. וקידושים שלהם הם לא קידושים. ברכה.
לא, פה זה לא בשבת. פה זה למול בכלל. אוקיי? זאת אומרת, לעשות איזושהי סנקציה. אתה התחתנת עם נוכריה, אנחנו לא מוכנים שתעשה ברית מילה. מה? למול. בית חולים הוא ילך, הוא יעשה מה שהוא רוצה אותו בן אדם, הוא לא, זה פה השאלה עם המוהל, המוהל שואל, האם אני יכול, הרבנים שואלים, האם המוהלים שלנו יכולים לעשות את ברית מילה? כן. זה גם תקופה שרק מוהלים, אני חושב, עשו ברית מילה באירופה. זה שנות ה-50, 60. באירופה, באירופה. כן, בדיוק. ויש... לא, לא, אסתר, יש גישות שונות. היו גישות כאלו מחמירות. פה... שנייה, חבר'ה. בוא נעשה איזשהו, בוא נעשהו סדר. השרידי יש, הוא פוסק, הוא פוסק אחר מהכל מבשר שראינו מקודם, אוקיי? הוא בא בגישה שונה. הוא אומר, יש שהתירו בסומכם על מה שכתב בספר מטה לוי, להתיר, וכן נראה מישות מהרם שיק שדעתו להתיר את המילה בלא ברכה. אוקיי? זאת אומרת, יש כמה אנשים שאומרים שצריך להתיר את זה, וזה כדי אולי לקרב אותו וכולי, והנה, אבל ענייננו מה שחשוב, והנה יש מרבנים המתירים שסומכים על מה שהובא בדרכי משה, אבן העזר, סימן קוף נונבב בשם האור זרוע, שבנו מן השפחה והנוכרית, שאינו בנו מדאורייתא, אבל הוא בנו מדרבנן היש שם. Okay? זאת אומרת, אנחנו ניתן לרעיון הזה שהוא הבן שלו מדרבנן, איזשהו תוקף הלכתי שיאפשר לנו להגיד אפשר לעשות ברית מילה. הוא יהודי, לא מדאורייתא, הוא יהודי מדרבנן, whatever that means, אוקיי? אי אפשר באמת להבין לגמרי... אב יהודי ואישה לא יהודיה. כן. הם לקחו את כל הרעיונות. מדאורייתא זה מהאב. אז מה זה מדאורייתא כאן? מה, עם כל הכבוד? לא, מדאורייתא אין לנו אמירה בתורה מה בדיוק הסטטוס. אנחנו במחקר, אוקיי, יכולים ללמוד שלפי המקראות אפשר להסיק שהיהדות עברה לפי אבא. מי צריך מחקר בכלל? קוראים כל שנה, קוראים את התורה, ורואים ש... כן, למשפחותם לבית אבותם. נכון, יש לנו ייחוס. לא, אבל הם... הם באים ומתרצים את המקראות, והם אומרים, איך יכול להיות שדוד המלך נולד צאצא לרות? הם אומרים, רות נתגיירה. אז אם היא נתגיירה, אז הוא יהודי. Okay? הם באים עם כל מיני תירוצים, אתה לא צריך לדאוג להם. הם ימצאו את התירוצים הנכונים. אוקיי? Okay? עכשיו, בהמשך פה הוא מבטל את הדבר הזה, כי הוא אומר שהאור זרוע לא כתב את הדבר הזה, אבל זה לא משנה, כי... כמו שראינו, זה כן כתוב בשולחן ערוך, וכן השתמשו בזה לענייני הלכה. זאת אומרת, אז הנה אנחנו רואים שיש רבנים, הוא לא אומר את השמות שלהם, שזה כבר מרתק, אבל יש רבנים אורתודוקסים שאומרים מדרבנן הווי זרעו. אנחנו עוד מעט נראה אותם עוד פעם את הרבנים האלו. גם במקור 49, הפוסק הידוע, עציץ אליעזר, רב אליעזר ולדנברג, שחי בבית וגן ונפטר לפני לא הרבה שנים, היה פוסק הלכה מאוד מאוד חשוב, הוא כותב בעניין שסידרו לאישה גיורת גט, אוקיי? אישה התגיירה, התחתנה והתגרשה. עכשיו כתבו לגט, אבא שלה יהודי, אמא שלה לא יהודיה של האישה הזאת, אז היא התגיירה, בסדר? בגט כתבו את השם של אבא שלה, במקום לכתוב, אוקיי, חווה בת אברהם ושרה מגורשת, כתבו חווה בת ינקל ושרה
מגורשת, אוקיי? עכשיו, בגט זה לא משחקים זה, אם אתם יודעים, בכתיבת גט זה גט פסול. גט פסול אומר שהאישה לא מגורשת, היא עדיין נשואה, וצריך לחזור ולכתוב את הגט. והבעל, בדרך כלל בגירושים זה לא נחמד, והבעל עושה פה הרבה מאוד קשיים, והוא סוחט אותה עוד, או שאולי הוא הלך למקום אחר, והוא אומר, אני לא רוצה יותר לחזור ולהתעסק עם זה. נתתי לגט, הם אומרים לו, אבל אין, אתם מבינים, זה עניין שממש דיני נפשות, והאישה הזאת אבונה. לא, בגט צריך לכתוב את השם שלה ושם של ההורים שלה. כותבים, אם היא גיורת, אז לא כותבים את השם של ההורים שלה, לא הנוצרים ולא היהודים. כותבים בת אברהם ושרה. מה? אבל זו ההלכה, ככה כותבים גט. אתה לא יכול לפעול בניגוד לכללים של ההלכה, כשאתה כותב גט. אבא שלה יהודי, אבל היא התגיירה. היא לא יהודייה. אמא שלה לא יהודייה. היא גדלה כלא יהודייה. היא הגיעה לישראל, היא תאהבה באיזה בחור. היא אמרה, אני מתגיירת. אוקיי? אבל ההורים שלה, לפי היהדות, זה אברהם ושרה. אברהם ושרה, בוודאי. ותראו מה אומר הציץ אליעזר, אוקיי? אם ככה, הרי על פי דין תורה, היא לא מתייחסת אחר אבי היהודי, והיו צריכים לכתוב בת אברהם אבינו. ועמדה השאלה אם להכשיר את הגט, כי גט אחר קשה להשיג מהבעל והאישה תתאגן, אוקיי? הגבר לא מוכן לתת גט. ואם כן, דון מינה בגזרה שווה להכשיר נמי גם את הגט פיתורין בדיעבד. ובמקום עיגון לחוגון נידוננו, מכיוון שידוע לכל שזהו אביה ונקראת על שמו. ועוד בקל וחומר, דהה בנידוננו, הרי הוא באמת אביה הטבעי. אז הוא אומר, תראו, בדיעבד אפשר להכשיר את הגט הזה, בגלל שאנחנו חוששים לעיגון. וידוע לכל שזה אבא שלה, והוא נקראת על שמו. אוקיי? והוא באמת אבא הטבעי שלה. אז הוא בא והוא פוסק הלכה. הוא אומר, אני מכשיר את הגט הזה. אני אעשה לפנים משורת הדין כדי לעזור לאישה הזאת. לא נורא שטעו בגט. עכשיו, הוא היה יכול לסיים פה את הדברים. אני, כשעשיתי את העבודה הזאת, פתאום ראיתי שהוא מוסיף עוד משהו. ועוד זאת, דה מצינו בחושן משפט סימן זין סעיף א', ובמקרה כזה, שהאימא גויה, והאב יהודי, יש לו גם התייחסות במידת מה אחרי האב היהודי. אגם שזקוק לגירות, שנפסק שם, שכשם שגר שאימו מישראל קשר לדון ישראל, כך גם עם אביו ישראל קשר גם כן לדון ישראל. והאסמה, ספר מצוות עשה בסימן קטן ג' מבאר דהו כל שכן, כי אביו מישראל עדיף תפי עיין שם. גם מצינו להרמה, באבן העזר, סימן תתוו סעיף י', זה הסעיף שלנו מקודם, שדה רבנן הווי זרו, זה מביא שיש מסתפקים לומר, זה דווקא מדאורייתא, הוולד הולך אחר השפחה ואחר עובד כוכבים, אבל מדה רבנן הווי זרו עיין שם. ואם כן, בוודאי שבכגון זה יש להכשיר את הגט פידורין בתיעבד, והיכה שקשה הדבר להשיג גט פידורין אחר. זאת אומרת, יש לנו פה משהו מרתק, הציץ אליעזר מביא שורה של ארוכה של סיבות מדוע הגט הזה כשר, כדי שהאישה לא תהיה עגונה, ומשום מה הוא בוחר להביא לסיוע לדבריו גם את הנושא הזה שמדרבנן הווי זרעו, וגם את מה שנאמר בחושן משפט של האבא היהודי, יש התייחסות משפטית לילדה שלו מן האמא הלא יהודיה. זאת אומרת, הוא נותן תוקף הלכתי, למושג מדרבנן הווי זרעו. הוא עושה את זה בעוד כמה שוטים, אוקיי? גם ב-50, שאני, מקור 50 שאני אביא, וגם במקור 50, שזה לגבי גר שיהיה דיין, וגם במקור 51 של הוצאת ביצית מן האישה לתוך מבחנה, גם שם הוא מביא את העיקרון של מדרבנן הווי זרעו,
הוא משתמש לא פעם ולא פעמיים בעיקרון הזה. עכשיו, זה נותן לנו תוקף הלכתי להשתמש, ולהגיד, הנה, יש לנו במקרים מסוימים ובמצבים מסוימים, יש לנו אפשרות להשתמש בזה לעניין הלכה. אוקיי? It's a stretch, אבל זה איזשהו עוגן מסוים מהבחינה הזאת. עכשיו, אנחנו נסתכל, גם הרב ועד יוסף משתמש בקטגוריה הזאת דרך אגב, אבל הרב ועד יוסף מבטל את זה, הוא לא מוכן להשתמש ברעיון הזה שמדרבן הנה ויזרו, הוא תוקף את הציץ אליעזר שעושה את זה, והוא אומר שהרמה הוא אשכנזי, אוקיי? והספרדים הולכים לפי השולחן ערוך, לפי רבי יוסף קארו, ולכן הציץ אליעזר הלך עם, שהוא פוסק אשכנזי, אמרנו, מבית וגן, הלך עם הרעיון של מדרבנן אבי זרו, כי זה עיקרון של הרמה, שרבי מוסה אישרליש, פולין, אבל זה אי אפשר שהספרדים הלכו עם העיקרון הזה. אז פה אנחנו רואים אפילו איזשהו ספליט, איזשהו פיצול, בדיוק על העניין הזה, גם בסוגיה המעניינת מאוד שלנו. כן, כן, אנחנו ראינו לא מעט נישואי תערובת מהסוג הזה. הדבר הבא שמופיע לנו בתקופה המודרנית, בעמוד 15, זה ההתייחסות לולד, לבן, כפוטנציאל יהודי לכל דבר. בספרות של השוטים, של השאלות ותשובות, ישנם פוסקים רבים שרואים מלכתחילה את הולד מן הנוכריה כמוה, כמובן, אבל הם סוללים את הדרך להפיכה שלו ליהודי על ידי מילה וטבילה בקלות מאוד רבה. עכשיו, אנחנו לא עוסקים פה בגיור, זה לא חלק ממה שאנחנו זה, אבל יש פה איזשהו תהליך שהוא לא הגיור הרגיל. יש לנו, מבחינת הפוסקים האלו, הסיבה שהם מקילים כל כך בעניין הזה, שמספיק שהבן אדם יעשה טבילה, אם זה גבר, כי הוא עשה כבר ברית מילה הרי בילדות שלו, כי האבא רצה שהוא יעשה ברית מילה, האבא יהודי, ואולי הוא גדל יהודי, ועכשיו אמנם הוא לא יהודי לפי ההלכה, אבל בוא נגיד ככה, יום לפני החתונה שלו, יום לפני הבר מצווה שלו, נזרוק אותו למקווה, ואופ, הוא עכשיו יהודי. נעשה את זה קל יותר, והם מבססים את זה גם על התלמוד. ולמשל, יש פוסקים שלא מוכנים לקבל את זה, ויש פוסקים שכן מוכנים לקבל את זה. מדובר על הילד היהודי. ואמא לא יהודייה. לא, זה פחות חשוב להם ספציפית. כן, אבל פה זה בהנחה שהוא כן, בעצם זה כן, לא, סליחה, זה כן הולך לפי זה, כי זה ההנחה היא שהאבא יהודי גידל אותו, עשה לו ברית מילה, גידל אותו וכדומה. אוקיי, אז אנחנו רואים למשל במקור 52, זה השרידי אש של רבי יחיאל ויינברג, שדיברנו עליו מקודם, אוקיי, עמוד 15, מקור 52, שעל ידי כך יחזיקו אותו לישראל, הוא נגד, הוא לא מוכן שיעשו ברית מילה, אתם זוכרים, ללא יהודייה, למה שעל ידי כך הוא יעשה ברית מילה, יחזיקו אותו לישראל, ויתירו לשאת בת ישראל, תעשה לו עכשיו ברית מילה, כל הקהילה תגיד, זה יהודי, אז יעשו לו בר מצווה, ויתנו לו להתחתן עם יהודייה, וגם ביתו תינסה לכהן, ובאמת היא פגומה לכהונה, וגם יצרפו למניין עשרה, ויתנו אותו לעלות לתורה, ולכן אסור למול בן ללא יהודיה על סמך הנימוק הזה של מדרבנן הוי זרו. הוא אומר, אם אתם תיקחו את הנימוק הזה, הוא אומר בדיוק את מה שאנחנו אומרים, אבל מהצד ההפוך.
הוא אומר, חבר'ה, אם אתם תלכו עם הנימוק הזה שמדרבנן הווי זרעו, אנשים לא ישימו לב שמדאורייתא הוא לא זרעו. זה לא יעניין אותם דאורייתא או דרבנן. הם יגידו, הנה, מדרבנן הווי זרעו, עשינו לו ברית מילה, יאללה, בן אדם יהודי. אוקיי? יש פה חשש מאוד גדול לפי הסיד היש. הוא מזהה בדיוק את הנקודה הבעייתית לפי אלה שרוצים לשמור על החומות, ורוצים לשמור את זה באופן הביולוגי המוחלט, ולא לפתוח פתח לקביעת יהדות שלא על פי ביולוגיה. ההלכה, תשמע, בקושי מכיר, ילד שנולד לשני הורים לא יהודים, ונימור ומוטבל בילדותו כשתינוק, ואיש הוא מגיע לבר מצווה, לקבל עוד מצוות. שמעת על מקרים כאלה? הבן שלי. אהה. ששני היהודים. אימסנו אותו בגיל שנתיים, אבל הוא בא, לא צריך בגילה, כי הוא כבר נימור בבית חולים, אז עשינו... לא, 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 אבל בהלכה אתם הורים, ההורים שלו. אתם ההורים שלו, אתם ההורים שלו שעשיתם לו, עשיתם לו זה. כמו בן מאומץ כהן, עולה ומברך ברכת כהנים, אפילו שהוא לא נולד כהן, למשל. כן? לא לפי כל הפוסקים, אבל לפי הרבה מהפוסקים. אה? כן, אם מישהו פה... לא, תהליך גיור זה תהליך גיור, זה מסלול אחר. לא, אבל ילד... פה אנחנו מדברים על שאחד ההורים יהודים. לא, כן, אני מדבר על אין הורי יהודים. אבל ההורים המאמצים... כן, הם נחשבים להורים שלו, בדיוק. אם האימוץ הוא לא משהו יהודי בכלל, זה לא משהו אזרחי. לא, אין אימוץ יהודי, אין כזה דבר. כן, החזקה. כן, זה החזקה, בדיוק, זה החזקה. יותר קל ילד נולד משני הורים לא יהודים מאשר ילד נולד. בטח. כן, כן, נכון. אז זה השרידי אש. לעומת זאת, השו"ת מלמד להועיל של רבי דוד צבי הופמן, מרתק לא פחות. זה 53, אבל רגע, עוד לא הגענו לשם. כמו שאמרנו, השרידי אש מודע מאוד לכך שהמילה של אותו ילד עלולה לעשות, לפתוח לנו שרשרת טעויות קריטית שחייבת להיפסק מלכתחילה. אוקיי? ואיפה הכי טוב להפסיק את זה? בברית מילה, נדאג שלא יהיה ברית מילה לאותו ילד. הפוסקים האחרים, בניגוד לשרידי אש, הם מנסים למתוח את ההלכה עד קצה הגבול שלה. כי הם רוצים להכיל את האב הזה, את הבן לאבא הזה, כדי שלא יאבד אף אחד מעם ישראל. הם אומרים שלמשל הברית מילה נעשתה לשם גירות, אוקיי? וגם ממליצים לטבול את אותו הילד. ואז הנה, פתרנו את הבעיה, כמו אימוץ. אבל יש מקרים שהאימא הלא יהודיה הייתה מוכנה לברית מילה, אבל לא הייתה מוכנה לטבילה. כי הטבילה זה נוגד את הנצרות, אוקיי? כי שם יש תחרות בעניין הטבילה. בעניין הברית מילה, אז בסדר, נעשה לו ברית מילה, כי זה חשוב לאבא, אבל בטבילה... יש, זה המים האלה והמים האלה, זה לא הולך ביחד. ולמשל, יש את אותו, קראנו מקודם על השרידי אש שמצטט את הספר מטה לוי, של רבי מרדכי לוי הורוביץ, שחי בפרנקפורט ב-1844 עד 1910, והוא אומר, אין לכם את המקור הזה. אוקיי? אבל תקשיבו. איש אחד בא לפניי ואמר לי שאשתו נוכרית, ילדה לו בן, והיא והוא נמנו וגמרו כבר קודם לידת הבן, שאם יוולד להם בן זכר, שרוצים להביאו תחת כנפי השכינה על ידי מילה. היינו לגיירו.
וגם האמא תתגייר. אז הסכמתי למול את הילד. ואז הוא מייחס, כמו שאמרנו, את הבן לאבא שלו, ואומר, אני מאפשר את כל הדבר הזה, בגלל שהוא, יש לו, כן, איזשהו זרע יהודי. הוא לא משתמש בביטוי מדרבנן, אבי זרו. ואחרי זה שאלת על, בארצות המזרח, אז יש את הרב אליהו חזן, שהיה במצרים, שמדבר על מקרה בדיוק כזה, ישראל, שבא על הלא יהודייה, וילדה לו בנים ובנות, ואחר כך נתגיירה, אחרי הלידה נתגיירה, בא אחד הבנים שנולדו מהגויה, לשנת ה-י"ג שלו, הבר מצווה, ושאלו אותי אם יכול להלבישות תפילין. והוא אומר, הטבלנו אותו, אוקיי? ועשינו לו בר מצווה. כן, אבל לא עשו לו גיור עם קורס נגיד ומשהו כזה, כי הוא גר, כן, הוא היה בחינוך. כן, בדיוק, זהו, אז לא עשו לו בעיות מהבחינה הזאת, והתייחסו גם לברית מילה כמשהו מהסוג הזה. עכשיו, במקור 53, אוקיי, יש לנו דעה לא פחות נועזת של השו"ת מלמד להועיל, של רב דוד צבי הופמן, גם כן מגרמניה, 1843, נפטר 1921, והוא אומר שילד כזה שגדל כיהודי, אבל לא טבל, מעוניין עכשיו, הוא גדל והוא רוצה להתחתן, וצריך לעשות את זה רק אם הוא יטבול, אפילו אם הוא לא שומר שבת ומצוות, שזה מעניין, אוקיי? תראו מה כתוב פה, שאלה, בן נוכרית מישראל, שהניחו אביו לימול, ואין אנו יודעים אם גם נטבל, והוא אינו שומר מצווה, גם מחלל שבת, אך הוחזק ליהודי, הוא משלם גם מס לקופת הקהילה, הוא משלם דמי חבר, ואתה רוצה לאישה ישראלית, יהודיה, ואי אפשר להטבילו בקבלת המצוות, כיוון שאינו שומר מצוות, לא ירצה לקבל, האם מותר לסדר לו קידושין, באשר שיש נחוש שאם לא יסדרו לו, יישא אשתו בציפילה, אוקיי? בצ'אפו, אוקיי? שכנראה הכוונה היא נישואים אזרחיים, לא באיזה, כן. לא, זה איזשהו הסבר. אז הוא מדבר בהתחלה הזה, ואז מה שרוצה, מר לומר בתחילה שאם נחשוב אותו כנוכרי צריך עטיפת דם ברית, לעניות דתי זה אינו, כיוון שנימול לשם מצוות מילה, אין צריך עטיפת דם ברית, וכבר הוכחתי בזה לעיל. וכן משמע זה ספר מלכן חינוך על מצוות מילה, ובא בספר וכתורה יעשה. אמנם, ותראו זה ממש מדהים, מה שרוצה הרב הגדול מורנו ורבנו, משהו כזה, יוסף נובל, לסמוך על מה שהביא דרכי משה משום אור זרוע, אבן העזר סימן כשנוגב, דבנו מן הנוכרית, הווי בנו מדרבנן. אוקיי? עכשיו שזכינו לספר אור זרוע, ניקה לראות דראיה זו אינה, דאור זרוע לא כתב רק, אפשר שיש לחוש להחמיר. זאת אומרת, יש לנו רב בשם יוסף נובל, שהוא הרב יוסף נובל, בעל משחת אהרון, שהיה רב אורתודוקסי בגרמניה, בן זמנו של המלמד להועיל, והבן שלו, הרב נחמיה אנטון נובל, ירש את המטה לוי, שדיברנו עליו מקודם, במשרה שלו בפרנקפורט. זאת אומרת, יש לנו כמה רבנים גרמניים פה, מאוד ליברליים, אורתודוקסים, אוקיי? שרוצים, הרב הזה, יוסף נובל, רוצה לסמוך על אותו רעיון של מדרבנן הווי זרעו, ולהגיד, אוקיי? שאפשר לעשות נישואים לילד כזה. לא רק ברית מילה, עכשיו אפשר אפילו לעשות נישואים לילד כזה. היית אומר, טוב, ברית מילה, ואז הוא יעשה גיור או משהו כזה. יוסף נובל היה ממש רצה לקבוע הלכה חדשה, להביא את העניין הפטריליניאלי בחזרה לסיפור.
אני לא מצאתי אבל את המסמכים של רבי יוסף נובל. אוקיי, הלכתי לספרייה הלאומית, כמה וכמה ימים ושבועות, והפכתי את הכתבים, ולא מצאתי. ופעם אחת הייתי בארגנטינה וחזרתי לארץ דרך פרנקפורט, והיה לי 8 שעות עצירה, ואני ידעתי שהוא מפרנקפורט, אז הלכתי לספרייה היהודית, הארכיון היהודי בפרנקפורט, ו4 שעות ישבתי שם על כל הספרים שלו, ולא הצלחתי למצוא גם כן. זה, יש לו איזה סידור תפילה מאוד מעניין שהוא כתב, לאבלות, וזה משהו מרתק, צילמתי כל מיני דברים כאלו, באמת, היה איש מאוד מעניין, אבל את הדבר הזה לא מצאתי. אבל אנחנו רואים שהתשובה הנועזת הזאת שלו, שרבי דוד צבי הופמן רק מתייחס אליה, משקפת את המצב של נישואי תערובת בתקופה הזאת. מבחינתו האדם הזה גדל כיהודי, רואה את עצמו כיהודי, הקהילה היהודית רואה בו יהודי, הוא משלם מס לקהילה, וכן הוא מעוניין להינשא בטקס יהודי, ולכן אנחנו צריכים להחשיב אותו כיהודי ולערוך לו טקס יהודי. דוד צבי הופמן אומר, נעשה לו השלמה של טבילה לפני החתונה, זאת אומרת להשלים את זה כגירות, ורב יוסף נובל אפילו לא מדבר על זה. הוא מדבר על כביכול שאנחנו נקבל אותו ליהדות בגלל מדרבנן הווי זרעו. באותה תקופה של המאה ה-19. הם נפטרו בתחילת המאה ה-20. הם היו קולגות. כן, אין למה עשו, היו קולגות, והוא לא מסכים איתו. אולי כדאי, יש ספרייה כזאת של הופמן, לבדוק שם. לא, אצל הופמן זה לא... בספרייה שלו? כן, יש לו את הספר. איפה הוא קיבל את זה? מאיפה הוא יודע? כנראה היה לו בספרייה שלו, הספר או איזשהו מקום מ... זה רעיון מצוין, ותראה. נבדוק את זה. איפה הספרייה של רדת סופמן? בפרנקפורט, לא יודע. אולי... יכול להיות. אולי הנאצים שרפו את זה, אנחנו לא יודעים. הכל יכול להיות. אבל טוב, זה שווה לבדוק. עכשיו, במקור 54, אנחנו רואים... איך למשל שו"ת פסקי עוזיאל, כן, של הרב הראשי עוזיאל, שהיה הרב הראשי לארץ ישראל, הוא חי בין השנים 1880-1953, והוא גם כן אומר, דאף על גב שהוא נקרא, כן, מקור 54. דאף על גב שהוא נקרא בנה של הנוכרית, אינו יוצא מכלל זרע ישראל. אבל לדברי הכל, בני ובנות ישראל שנולדו מהנוכרית, קרואים זרע ישראל. הלקח כשאבי וגביהו להתגייר, חוזר הילד לעיקר זרעו. ובהמשך, כן, מקור חיה וזרעו שהוא אביו. מעניין מאוד מה שהוא בעל אומר. הוא יוצא בצעקה רמה ומבקש שמתייחס לילדים כאלו עם בעלי פוטנציאל יהדות הגבוה ביותר. אחרת העם היהודי יפסיד אותם, ואולי הם אפילו יצאו חס ושלום נגד העם היהודי אם אנחנו נדחה אותם. בנוסף הוא מכיר בקשר החזק של האב לבן שלו שהוא מקור חיה וזרעו. אבל הדגישה הזאת היא דומה מאוד לרעיון של מדרבנן הווי זרעו, אבל היא שונה, היא לא אותו דבר. הוא מתייחס לזה כזרע ישראל, זאת אומרת צריך לגייר אותו, אבל הוא אומר, בצורה הכי קלה צריך לגייר אותו. הוא כמו יהודי, רק צריך לעשות איזשהו תיקון מסוים. אבל הוא לא אומר שהיא מדי רבנן הווי זרעו, ולכן יש איזו השלכה משפטית, הלכתית. הוא מביא את כל הרעיון של זרע ישראל, ויש את הרב חיים אמסלם, אם אתם זוכרים, שהוא היה בשס, והוא עזב את שס, והוא כתב שני ספרים ענקיים על הנושא של זרע ישראל, ספר מרתק, הוא גם הקים מפלגה בשם עם שלם, והוא חלק מתנועה שלמה שנקראת גיור כהלכה, גיור אורתודוקסי,
מאוד מאוד מקל, מחוץ למערכת של הרבנות הראשית, והם מקבלים שם את כל הגרים בלי תנאים, והם לא מנסים להקשות עליהם, ואם מישהו גדל כיהודי, הם פשוט מגיירים אותו ממש כזה צ'יק צ'אק, בדיוק כדי לקיים את הרעיון הזה של הרב ועוזיאל, של זרע ישראל. כשהילד הזה יוצא להתחתן. אז הם גם מגיירים, אז הם גם יחתנו אותו. הרבנות אנשים? לא, הרבנות לא. אה, הם יחתנו אותו, כמו שהתנועה הקונסרבטיבית עושה, הוא יהיה באותה בעיה של התנועה הקונסרבטיבית, נכון? זה אין, אין ספק שזה לא אידיאלי. ועכשיו אנחנו מגיעים למשהו חדש, וזה הנושא שהוולד מאבא יהודי, הוא יהודי לכל דבר, גם אם האמא לא יהודיה, והכל תלוי בחינוך שלו. הראשוני, את זה, את התשובה הזאת, אתה מכיר אותו? הכרתי יותר טוב, בגלל שכל הנכדים שלו היו כאן בבית ספר שלו. באלכסנדר מוס? לא, ב... מה שדומה לה זה נושא של תנו בפורמית. אוקיי, מעניין. אז הראשונים בעולם היהודי שאמרו באופן תנועתי, כי בן לנוכריה ויהודי ש... אח שלו, נוסים את אח שלו, גדליאל, הוא העורך של מרסקו. וואו, אז הם הפכים. מעניין. אוקיי. אז הרבנים הרפורמים בשנות ה-40, היו הראשונים שילד כזה שמתנהג ומתחנך כיהודי, הוא יהודי לכל דבר, גם אם אמא שלו לא יהודיה. וב-15 במרץ, ב-1983, הייתה ועידה של כנסת הרבנים העולמית, הרפורמית, והיא דנה בנושא של מעמד הילדים מנישואי תערובת, והם מסבירים, מאוד מעניין, גם שבתורה, היהדות הלכה לפי האבא, הם אומרים שגם בתלמוד הייחוס היה לפי האבא, הם מביאים הוכחות מספר במדבר, מה שאנחנו בזמנו הבאנו שכתוב למשפחותם, לבית אבותם, שהייחוס הולך לפי בית האבא, ומהתלמוד הבבלי שכתוב משפחת אב קרויה משפחה, משפחת אם אינה קרויה משפחה, גם למדנו את זה, וגם הם נותנים איזושהי הפניה לרמב״ם במשנה תורה, בהלכות נחלות, פרק א', סעיף ו', שגם אומר שמשפחותם לבית אבותם, ולכן האב מעביר את הנחלה ולא האם, והעברת הייחוס קורית במקרה בו שני בני הזוג יהודים. והסיבה העיקרית לדעתם, שבימי קדם אישה לא יהודיה, שילדה ליהודי, הייתה חייבת לחזור לבית הלא יהודי שלה. דבר שהיה מחייב את גידול הילד כלא יהודי. ואילו יהודיה שילדה ליהודי הייתה חוזרת לביתה, והגידול של הילד היה נעשה בבית יהודי. וכל זה בגלל שקידושים לא חלו בכל אחד מהמקרים. זה הדרך שהם מפרשים את המשנה של קידושין, ג' י' ב' שאנחנו דיברנו עליה. זה לא הדרך לדעתי הנכונה לפרש, אבל זה בתפיסה שלהם איך שהם פירשו את זה. אבל מאז האמנציפציה, הם אומרים, העם היהודי מתמודד עם נישואי תערובת, ולכן צריך לשנות את ההלכה, והם אומרים שהחינוך של הילד בחינוך יהודי ייחשב חלק מההליך הזה של להפוך את הבן אדם ליהודי, כמו גיור, וטקס קונפירמציה, קונפירמיישן, שנהוג בתנועה הרפורמית, גם כן יהיה בבחינת כמו טקס גיור, שמקביל לקבלת עול מצוות שבתלמוד, וילדים מבוגרים יותר שמבקשים להיחשב כיהודים, יעברו טקס גיור מקובל. זה היה בשנות ה-40. ב-1961 הם שינו עוד פעם את המדיניות שלהם, הם כתבו שהיהדות הרפורמית מקבלת ילד לאימא לא יהודיה, כי יהודי ללא גיור רשמי, אם הוא מגיע לבית ספר יהודי
של אחר הצהריים או של סנדיי, והוא לומד קורס שמוביל לקראת הקונפירמציה, ואז הגיעה ההחלטה של 1983, שבגלל שיש מצב עוד יותר ועוד יותר גרוע בנישואי תערובת, המשפחה שמשפיעה על החינוך של הילד, אם יהודי או לא, לפי זה היא קבע אם הילד יהודי או לא. ולאור כל זאת, האופן שבו גדל הילד, אוקיי? ובוא נסתכל במקור 55. גם שקבעו שגם צריך לעבור קונפירמיישן, הוא סוציולוגית חשוב מאוד, בגלל 80% מהחברים בפרטי כנסת רפורמים פורשים אחרי בר מצווה. זאת אומרת, מי שלא פורש אחרי בר מצווה, ממשיך עוד 3 שנים. לקונפירמיישן. זאת אומרת, יש לה השלכות... מעניין, מעניין. אוקיי, אז ההחלטה שלהם במספר 55, עמוד 16, מספר 55, הדרישות שלהם כוללות ככה. הסטטוס של יהדות יקוים תחת קיומם של מעשים פורמליים וגם מעשים פומביים שיש בהם קיום הזדהות עם האמונה והעם היהודים. קיום המצוות הבאות משרת את העוסקים בהם, ההורה היהודי וילדו בקיום אורח חיים יהודי. מצוות המובילות לקיום זהות יהודית בלעדית וחיובית יהיו, זאת תלוי בנסיבות, כניסה לברית, מתן שם יהודי, לימוד תורה, בר בת מצווה, קבלת התורה זה ה-confirmation. לאלו שמעל לגיל הילדות, שדורשים שיכירו בזהותם היהודית, יהיה עליהם להוסיף, בתיאום עם הרב המקומי של קהילתם, מעשים והצהרות פומביים. המקיים דרישות אלו אינו בחזקת יהודי לכל דבר, בין הוא מבין לאב יהודי, ובין אם הוא בין לאם יהודיה. אז המימד הראשון זה המימד הטכני-הלכתי, אוקיי? שכמו גיור, והמימד השני והחדש הוא שההחלטה חלה על כל אחד מבני הזוג ללא קשר עם האם יהודיה או האב יהודי. לאם יהודיה, הילד לא עובר את הילד, הוא לא יהודי. הוא לא יהודי. וזה ממש מזכיר לנו, מה? החידוש מבחינת הרפורמים, שהם מכילים את העיקרון החרדי, ראינו את העיקרון החרדי המודרני, שאם האמא יהודייה, אבל הוא לא גדל יהודי, אוקיי? אז הילד לא יהודי. אוקיי? אז הרפורמים לקחו את החלק הזה, והוסיפו אליו עוד חלק, שגם לגבי האבא הלא יהודי והאימא יהודיה, סליחה, גם לגבי האבא היהודי והאימא הלא יהודיה, אותו דבר. הם פשוט לקחו את המשוואה ועשו את השווה. את החלק האחד של המשוואה הם עשו את השווה. ברור? מה שהם עשו? פשוט הזה שהוא כתב בשום דבר. כן, כן, כן. הוא פשוט רוצה ללמוד. לא רק זה. הם עברו, אז הם עוברים עכשיו לקפיית יוחסין גם לפי אבא, כשהכל תלוי בהנהגת הילד, איכשהו גדל. עכשיו, הרבה אנשים מבקרים את התנועה הרפורמית ואומרים שכל אחד שאבא שלו יהודי נחשב אצלם יהודי באופן אוטומטי, אבל זה לא נכון, אוקיי? ויש להם גם שאלות ותשובות, יש להם את השוטים שלהם. ככה למשל, נשאל ועד הרבנים הרפורמי, לגבי יהודי אנגלי, שהוא בן לנישואי תערובת, שאבא היהודי מל את בנו, והמילה נעשתה בטקס יהודי ובבית הכנסת, ולזה לפי מיטב זיכרונו של הבן, כי האבא כבר נפטר. ואבא היה, גם היה חבר בארגון היהודי הרפורמי באנגליה. לבן עצמו לא היה שום חינוך יהודי. ועכשיו הוא מבקש להתחתן עם בחורה יהודיה מארצות הברית. והם כתבו בצורה מאוד ברורה. As this young man can produce no evidence that he was ritually circumcised, הדגש פה על ritually, הוא circumcised, אבל לא בטקס מטבילה, and name in the synagogue, and he has had no Jewish education, nor been involved in any subsequent acts which would affirm his Jewish identity, we would require conversion on the part of this young man as the affirmative way of establishing his identity.
כן, אז אנחנו רואים פה חד וחלק, אנחנו לא מקבלים את היהדות של בן אדם הזה, אוקיי? שהאבא שלו יהודי, אוקיי? דברים דומים נאמרים גם בתשובה לשאלה לאמא קתולית ואבא יהודי, שאחותו גדלה כקתולית, האם הוא יכול יחד עם אבא שלו להיות חבר בבית כנסת הרפורמי, והאם הילד ייחשב ליהודי? וכמו כן שאלו, האם ההחלטה תהיה דומה גם במקרה שבו האב קתולי והאם היהודייה? והתשובה היא עקבית גם הפעם. Conclusion, we suggest that the father be accepted as a member of the congregation. His son, on the other hand, is a Gentile and can qualify for Jewish status only through the process of conversion. The son should be admitted to religious school so that he may begin a program of study that will help strengthen his sense of Jewish identity. Some members of the committee believe that the child should be converted prior to his entry into religious schools as a means of removing all doubt as to his Jewish status. Other members feel that the conversion should be postponed until such time as the child can make a more mature choice for Judaism. In any event, conversion must occur before the child is permitted to celebrate becoming a bar mitzvah. We would add an answer to the Shoel's query, Shoel, that under the current position of the CCAR, okay, the same procedure would apply where this boy, the child of a Jewish mother and a Gentile father. Okay, אז אנחנו רואים פה עקביות מאוד מאוד ברורה אצל התנועה הרפורמית, שהם לוקחים את זה ברצינות. שאלה. זה לא מתאים לאותו מקרה שהיה לנו קודם, שהיה לנו בדיחה כאן, כי המצב הוא בהרבה משפחות, כפי שאני הולך לדבר, ונניח שילד עובר את החמשת פרים כניסה לערבית, יש להם כמובן חנוכה או בדצמבר, גם חנוכיה וגם עשר שבועות. ולכל אורך הדרך, המשפחה הזאת מקיימת גם כל הטקסים היהודיים, ואפילו הילד הולך לסאנדי סקול, שהוא סאנדי סקול, ואולי אפילו הולך לוונסדי קאטליק סקול, וכו' וכו'. מה המצב? אז השאלה, אם עשר השואה הוא דתי, או קישוטי, לא, זו שאלה שדנים בארץ כבר, והרוסים לא רואים בעשר השואה כדבר דתי, זה דבר שקורה כאן בארץ. לא רואה אצלה. כל הכסים, כל ימי, every Catholic holiday. כן, אני מבין מה שאתה אומר, זה בהחלט לא דבר פשוט, אבל זה המציאות של ההתבוללות. האם זה נחשב, האם זה נחשב, הוא עבר, הוא עבר. כן, מבחינתם אין בעיה. אני אגיד לך, אני אגיד לך, מה שקורה. בכלל, שאני 25 שנה, הייתי בתנוע רפורמי, עבדתי בתנוע רפורמי. יש הגדל בין ה-CCAR ל-URJ, פעמייק ה-UAHC. זאת אומרת, ה-CCAR הוא גוף רבני, והם היו אומרים לא, וה-URJ זה התנועה הרפורמית, ששם כל רב יש לו אוטונומיה. זאת אומרת, כל רב יכול לעשות תירות עיניו. זה מה שקורה שם. עכשיו, לגבי התנועה הקונסרבטיבית, אז היא גם התמודדה עם השאלה הזאת, ואפילו היו כאלו, כמו הרב גורדון טאקר, שהציע לקבל את הפסיקה הרפורמית, שכל אחד, שאחד מההורים יהודים יכול לחשב מזרע ישראל, אבל הוא סייג את זה עם גיור. שכולל טבילה, קבלת מצוות, אבל עוד פעם, גיור קל ומהיר, ומכל מקום זה לא התקבל, ו... כן. וואו. והבן שלו רב אורתודוקסי, הבן שלו עכשיו רב אורתודוקסי. כן, כן, הוא באמת. כאן הוא יותר בכיוון הרפורמי, והרקע שלו. הוא תמיד הולך ככה בכיוון היותר רפורמי.
שמה? אתה יהודי ואין שם. זה בגלל ההבנה הפסית, העלייה. עכשיו, מה שמעניין, שמדינת ישראל והשאלה שלה ליחס של מי הוא יהודי, אז אנחנו יודעים שיש את בגץ האח דניאל, וגם בגץ שליט נגד שר הפנים, ששם היו שני בני זוג שהצהירו שהילד שלהם יהודי, ורצו לרשם במכנס, מרשם האוכלוסין, גם שהאבא היה רק יהודי. זה היה איזשהו משהו מוזר כזה, ובעקבות בגץ הזה שינו את חוק השבות ואמרו שרק מי שנולד לאמא יהודיה או שנתגייר ייחשב ליהודי. כי האבא היה יהודי, אז הוא אמר, אני גם רוצה שירשמו אותו כיהודי, ואז גם עשו איזושהי הבחנה בסעיף הלאום לעומת הסעיף הדתי בתעודת זהות, היום זה כבר לא ככה, אבל זה היה מזמן. חוץ מזה גם בן גוריון שלח לחכמים מחכמי ישראל, 50 מחכמי ישראל, הוא שלח להם מכתב, הוא רצה לדעת מי הוא יהודי. כן, 50. רוב החכמים כתבו לו שעל פי ההלכה היהודית יש לקבוע את היהדות של אדם רק אם האמא שלו יהודיה, או שהוא התגייר. וגם הרבנות הראשית עשתה תמיד הבחנה בין בנים לאמא לא יהודיה שקוראים זרע ישראל, אבל עדיין דורשים גיור, וזה נקרא חזקת ישראל של היחיד, לבין שבטים שהתירו להם לבוא ארצה על פי חוק השבות, והכירו בהם כיהודים מתוך חזקת יהדות של הקהילה, זאת אומרת שהקהילה שמרה על, על היהדות שלהם. אוקיי? למשל, זה קרה עם היהודים האתיופים. אוקיי? ואנחנו, בשבטים האלו, נהגה ההלכה לפי העיקרון היוחסים לפי אבא. היהדות שם עברה לפי אבא. זאת אומרת שהיה הרבה פעמים בין, כשאישה יהודייה היה לה ילד אם לא יהודי, זה נחשב לתואבה. היו צריכים לגרש אותה מהשבט, אוקיי? לפי המסורת השומרונית, ההלכה הקראית וההלכה של יהודי אתיופיה, זה יש ספר של קורינלדי, של מיכאל קורינלדי, מאוד חשוב על הדבר הזה. אבל ליהדות רוסיה התייחסו באופן שונה, התייחסו ליהדות שלהם, ומה שאמרתי קודם, חזקת ישראל של היחיד. שגם אם האבא יהודי, אז הוא זרע ישראל, אבל הוא דורש גיור. ואם היית בתוך שבט אתיופי, אוקיי, אז שמה כל השבט מוחזק כיהודי, גם אם בטוח מתקופת המלכה שבא, מתי הם הגיעו לאתיופיה היהודים שמה, אוקיי, גלות ישראל הראשונה, בטוח שהיו שמה איזה כמה, אני רוצה להגיד איזה כמה יהודים שלקחו בלונדיניות, אבל זה היה באפריקה, אז בטוח שהיו כמה יהודים שהתחתנו עם לא יהודיות מקומיות, אוקיי? אבל עדיין החזקת יהדות שלהם לפי היא שבטית, ולא, היא לפי הקהילה, אוקיי? כל הפוסקים החרדים האשכנזיים לא הסכימו לדבר הזה. הרב עובדיה יוסף הוא שקם על הרגליים האחוריות שלו והביא את הרעיון הזה של חזקת יהדות של הקהילה. תסתכלו במקור 59, אוקיי, ותראו איזה דבר פנטסטי הוא עושה פה בסופו של דבר. אוקיי, הדת בית ישראל, אומר קורינלדי, מוחזקת לפי מקורות ההלכה, בשונה מממצאי המחקר הסוציולוגי הטרומפולוגי כקהילה יהודית. היהודים הפלאשים, אומר הרב יוסף, דינם כישראל לכל דבר, ואינם צריכים טבילה להיכנס בקהל השם, ואין לנו לחוש כלל לשם הנתערבבו בהם גויים, שגדולה חזקה, ונוראות נפלט עם הרעה לדחות דברי גאוני עולם, מבני דבריהם של חוקרים שמטילים ספק ביהדותם. אוקיי?
ובאותה תשובה ממש הוא כותב, מעיקר הדין העולים מרוסיה, ומצהירים שאינם יהודים נאמנים הם, מכל מקום יש רגליים לדבר, שהצהרתם אינה נכונה, צריך לחקור ולדרוש היטב. שימו לב לאפליה הצועקת לשמיים שהרב עובדיה יוסף פה, אוקיי? המחקר מראה ש... זה מה שפרופסור קורינלדי מצביע, שיהודי אתיופיה בוודאי ובוודאי היו להם נישואי תערובת, אבל בגלל שהם העבירו את היהדות לפי אבא, ונסמכו על העניין השבטי, אוקיי? אז הם נשארו קהילה יהודית סגורה. כשהם עלו לארץ, הרב עובדיה אומר, אני לא מעניין אותי מה החוקרים אומרים. אני מסתכל על קהילה יהודית, ואני מניח ש3,000 שנה שהם נמצאים פה, הם לא התבוללו. שמרו על היהדות שלהם איך שהם. זה פיקציה הלכתית שהוא עשה, שמאוד נועזת, וכל הכבוד לו שהוא עשה. חס וחלילה שאנחנו נגיד לבטל את זה. הרבנים החרדים לא קיבלו את זה. אתם זוכרים שהיה לפני כמה שבועות בעקבי ברקן, אוקיי? שיהודי אתיופי שומר מצוות, נגע ביין, ובדץ העדה החרדית פסל את היין ואת ההשגחה. למה? כי הם לא מקבלים אותם כיהודים, אוקיי? את היהודים האתיופים, אוקיי? הרב עובדיה יוסף כן מקבל אותם יהודים, כי לכן הם התקבלו כיהודים בחברה הישראלית, חוץ מהחרדים. לכן יש אתיופים חרדים שהתגיירו פעם נוספת, כי הם רצו להתקבל על ידי העדה החרדית, אוקיי? אבל זה מיעוט שבמיעוט, כמובן. אבל הרב עובדיה יוסף באותה נשימה אומר, אצל הרוסים זה היה דבר אחר. גם אם הם מצהירים שהם יהודים נאמנים, אנחנו צריכים ללכת ולחקור ולבדוק טוב טוב, ומי שאבא שלו יהודי לא לקבל אותו, כי אין להם חזקה של קהילה ששמרה על היהדות. אוקיי? אז יש פה איזושהי אפליה מסוימת שדי צועקת לשמיים. כן, אבל אתה עולה... זה מעניין שלרוסי, לאתיופים הוא אומר, דבריהם של חוקרים שמטילים ספק ביהדות, אני לא מקבל את החוקרים, וברוסים הוא אומר, צריך לחקור ולדרוש, הוא משתמש באותו פועל לחקור, אוקיי? מחקר זה שטויות, מחקר של אוניברסיטה, של זה, זה אורווה דה פרח, אבל מחקר דתי, זה, הלכתי זה כן, זה אותו מחקר, זה אותו מחקר, אתה בודק יוחסין, אתה בודק, הרי את מי אתה חוקר? אתה חוקר את הסאבג'קט של המחקר שלך. נדמה לי שיש משהו אחר, מאוד משמעותי, שיכול להסביר את ההבדל. כן. האתיופים באו, הקהילה האתיופית חיה לפחות 2,500-3,000 שנה, אז אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, שכולנו מסכימים. באותה תקופה, הילד היה לפי האבא. ולכן הם המשיכו אותו מסורת, ואי אפשר לפסול את המסורת, אפילו שהתלמוד הפך את המסורת על ראשה. זה מה שאומר קורינלדי. האשכנזים ברוסיה, אלפיים שנה, הם בעצם במסורת התלמודית. כן. זה לפי האמא, ולכן יש להם צרות. צריכים לבדוק כל אחד מאחר. בוודאי, זה בדיוק מה שהמחקר אומר. עכשיו, החוקרים שחקרו את אתיופים, האם הם טוענים שהיו נושאי תערובת שם באתיופיה, בין מי למי? בין נשים לא יהודיות, הם כל הזמן לקחו נשים לא יהודיות והם לא גירו אותם, כי זה... אז אם זה לפי המסורת שלהם, לפי המסורת שלהם... כן, אבל הרב עובדיה לא יכול לקבל את זה, נכון, מתעלם מהמחקר. אני מסכים, לא, הוא מתעלם מהכוונה שלי, הוא לא יכול להגיד שהתערובת זה משהו מהכן. בדיוק. הוא מוצא דרך אחרת לתאר מה שבעצם תאום יחסית. נכון, בדיוק. אם כן... הוא לא מתאחס. הוא צריך להגיד את זה במפורש. הוא אומר שיש קהילה
יש מנטליות של דעת. כן. מה שהוא אמר לפני שתי דקות, אם מדובר בגילה מגובשת שהיא יהודייה, אפילו אם יש כמה נוכליות או אני יודע שנכנסת. החינוך וכל התרבות היא יהודית, אצל אתיופים. לעומת זאת, ברוסיה, לצערנו הרב, במאה ה-20, בגלל הסובייטים וכן הלאה, כל הקהילה היהודית בעצם נשברה. וזה דווקא שיש לו אב יהודי, בגלל השם שלו, שנשמע היהדות של האינטיאל, בגלל האנטישמיות שהיה נגדם, אז דווקא לפי האבא, אפשר היה לסמוך. אבל לא, אם אובדיה יוסף היה חי ב-1916, לדעתי הוא היה פוסק אצל הרוסים כמו האתיופי. יכול להיות. עד 1916 הייתה קהילה, הוא ברגס סובייטי בפרסום. כן, כן. ושמעו כל הרגלים של הקהילה. כן. אז אין לו קהילה. נכון, נכון. עכשיו, לסיכום, אנחנו רצינו לבדוק האם בן אדם שהוא לא יהודי מבחינה הלכתית, בגלל שאבא שלו רק יהודי, אבל אמא שלו לא יהודייה, האם אפשר לקבוע יהדות על סמך העיקרון הפטריליניאלי? התחלנו בסיפור של סמל ראשון, מיכאל אוקסמן, זיכרונו לברכה, נהרג במבצע צבאי, וביום מותו הרבנות הראשית, הצבאית הראשית, לא אפשרה לקבור אותו כיהודית, וראינו איך, בדקנו מה תהיה התשובה לגבי מקרה כזה בעתיד, והתחלנו מתקופת המקרא, ששם אמרנו שיהדות נקבעה לפי אבא, אבל אמרנו שאנחנו לא פוסקים לפי המקרא, בדקנו את תקופת בית שני, ששם ראינו שעדיין עוד לא השתנה העיקרון, משם עברנו את תקופת המשנה, ששם הוא הוצג חלק מהעיקרון, אבל לא במלואו, ורק בתקופת התלמוד הציגו את העיקרון המלא על כל החלקים המטריליניאליים, אבל התחלנו לראות שיש חורים בעיקרון הזה, שתמיד יש רבנים ודעות הלכתיות שונות, שמאפשרות גם לעיקרון הפטריליניאלי, לפי האבא, להתקיים, ובתקופה שאחרי התלמוד ראינו איך יש שאלות ותשובות ומושגים מסוימים כמו מדרבנן הווי זרעו, או הדעה הזאת של רב אסי ורב יהודה ואולי גם רב שבין ליהודי ולא יהודייה אוקיי, יחשב כיהודי לפי השיטה שלהם, אבל ממזר, ויש כאלה אפילו אבני מילואים שאמרו שהוא לא ממזר, וראינו את החזון איש שגם הסביר את אותה הגישה, אז ראינו כל מיני אפשרויות בתקופה הזאת של ימי הביניים, להתייחס לילד כזה כיהודי, ואמרנו שזה גם נובע מריבוי של שפחות ופילגשים, שהיו בתקופה הזאת, והיו הרבה מקרים כאלו שהיה צריך להחליט, ואנחנו בסופו של דבר הגענו לתקופה המודרנית היום, שבה ראינו איך, למרות שהעיקרון המטריליניאלי הוא הרווח, ראינו כל מיני צדדים כמו העיקרון החרדי של שו"ת קול מבשר, שאומר שאפילו אם האמא יהודייה, אם הוא לא גדל יהודי, נשלול לו את היהדות והוא צריך להתגייר, וראינו מהצד הרפורמי את אותו עיקרון לשני הצדדים. אם כן, אני לסיכום אשמח לשמוע את הדעות שלכם, להגיד לכם גם תודה, כן, שעברתם את כל המסע הזה איתי, וגם כן לשאול, מה דעתכם, האם אתם הייתם מכשירים ילד כזה או לא, איך היינו מתייחסים לזה במצב היום, והאם היינו עושים איזושהי הבחנה בין אם מקרה כזה היה קורה בישראל, לבין אם מקרה כזה היה קורה בחוץ לארץ. מה ההלכה של התנועה המסורתית? שרק לפי האמא. זאת אומרת, לא דבר כמו... כן, בדיוק. כן, בלי שום הבדל מהבחינה הזאת.
אין, כן, בתנועה הקונסרבטיבית אין, אין הבדל מהבחינה הזאת, זה הכל רק לפי העיקרון המטריליניאלי, אוקיי? אז כן, אז אני אשמח לשמוע את הדעות שלכם, ועוד פעם, כל הכבוד שעברתם את המסע הזה.